מחרפן, ואני רוצה לדבר על סעיף הנכד עם רוברט זינגר, יושב ראש המרכז לאימפקט יהודי ולשעבר מנכ"ל הקונגרס היהודי העולמי, אחד האנשים שהכי מעורבים בעולם היהודי בעולם. מה קורה, רוברט? גם אותך זה מעצבן? ערב טוב, ג'ודי. זה מעצבן, זה מפתיע, זה גם בין היתר מפתיע, משום שבאמת זה חוק השבות, כולל תיקון בסעיף הנכד, קיים כבר הרבה מאוד שנים, תחת מפלגות השונות. רוברט, במילה סעיף הנכד? במילה סעיף הנכד, שהסעיף הזה מאפשר גם נכד לאחד מהסבים שהוא יהודי, מאפשר לו להגיע לישראל ולהיות חלק ולזכות בחוק השבות ובמעמד העולה ואזרח בישראל. אתה מדבר על נכד מהסבים שהם גברים, אז כאילו אם הסבא יהודי, תן לי דוגמה למשל. כן, לא, זה נכון לשני הצדדים, מה שגם צריכים להבין, המורכבות פה של העניין, כי לדוגמה אם אנחנו מדברים על יהודים שמגיעים או הגיעו כבר מאזור ברית המועצות לשעבר, אז הלאום נקבע באזורים האלה לפי האב, אצלנו כמובן בארץ לפי ההלכה, לפי האם, אז האדם רואה את עצמו כיהודי לכל דבר, מרגיש יהודי, רוצה להיות חלק מהעם היהודי, רואה את עתידו בישראל, ומגיע לכאן ופתאום נכנס למערבולת הזאת שאנחנו כרגע עוד לא נכנסנו אליה, ואני מקווה גם שלא ניכנס. שהאימא של הנכד היא לא יהודיה, זה מה שאתה אומר. שהאימא של הנכד לא יהודיה. כאבא שלה, אבא הוא יהודי והאימא לא. בגלל זה היא לא יודעה. אז עכשיו אנחנו... זה יכול להיות משני הכיוונים, אבל זה לא משנה. ברגע שאחד הצווים, אני גם רוצה להזכיר באמת למה שאמר פרופסור רובינשטיין אתמול. הרעיון הבסיסי שעמד לפני אלה שהכניסו את סעיף הנכד בשנות ה-70, היה באמת מה שקרה לעמנו בזמן השואה, 6 מיליון יהודים נרצחו, והם אלה שהוכרו על ידי הנאצים כיהודים, בהיותם נכדים למשפחות היהודיות, נכנסו לתוך הקטגוריה הזו. זה לא עניין אותם אם האמא יהודיה או האבא יהודי. הם היו יהודים בשבילם. בהחלט. ואיך אתם, מה זה המרכז לאימפקט יהודי בעצם? המרכז לאימפקט יהודי זה ארגון שהוקם בארץ לפני מספר שנים, שמהווה כתובת לגופים דיפלומטיים שונים כאן בישראל, בכל הקשור לחברה הישראלית. מרכז שמקיים פעילות מאוד מאוד ענפה עם הגופים שגרירויות כאן, משרדי חוץ למיניהם, משרדי חינוך, במשרדים שונים, כולל עם ארגונים בינלאומיים, האו"ם, מועצה לזכויות האדם, גופים שונים שעוסקים בפעילות מהסוג הזה, וגם זה גוף גם שעוסק בכל מה שקשור לקירוב הקהילות היהודיות לישראל, לכל מה שקשור להנצחת השואה. אז אפרופו הנצחת השואה, מחר זה יום השואה הבינלאומי, שלשמחתי הייתי אז חלק מהעניין הזה שסילבן המציא אותו, אתה זוכר? היית אז בניו יורק, נכון? אני רוצה להגיד שזה לא רק לשמחתך, זה לשמחת כולנו, ואני חושב שזה אחד המעשים המשמעותיים ביותר, שבאמת אחת ההצלחות העצומות של משרד החוץ הישראלי, תחת באמת סילבן שלום כשר החוץ, שהצליח להעביר אותה, יזם והצליח להעביר אותה ההחלטה הזו באו"ם, ואין היום מדינה בעולם, ואני בימים האחרונים מדבר כאן עם מספר המדינות, אין היום מדינה בעולם, או כמעט עירייה בעולם, או בתי ספר, הרבה מאוד בתי ספר, בוודאי קהילות יהודיות, שלא מציינים את היום הזה, וזה באמת הכל התחיל מ-2005, שהחוק הזה, שההוראה הזאת עברה באו"ם. תגיד, רוברט, מה אתם עושים? מה אתם עושים עם יום השואה הבינלאומי? מה הפעילות של המרכז לאימפקט יהודי? אז אני במקרה נמצא החל מיום ראשון בברסלונה, ואני מגיע לשם עם קבוצת מכבי תל אביב, כחלק מהפעילות העניפה מאוד שמבוצעת על ידי מכבי תל אביב, המרכז לאימפקט יהודי וההסתדרות הציונית. בכדורסל או כדורגל? זה בכדורסל. מאחר במכבי תל אביב הם הרול מודל של הנוער הישראלי, וגוף שמאוד מאוד פעיל גם בסושיאל מדיה, אתם באמת נותנים בהתנדבות, מזמנם, בכל עיר שהם מגיעים לאירופה יחד איתנו,
ולרוב הערים האלה הם ערים שבאמת... באיזו צורה? מה הם עושים? אני לא יכולה קשה לי לפרגן למכבי תל אביב, אבל באיזה צורה הם עושים את זה? אז זו הזדמנות לפרגן למכבי תל אביב. לא, מה שיקרה לדוגמה בברסלונה, יש אירועים עם הקהילה היהודית העיקרית שנקראת סיב, יש יחד עם מכבי תל אביב, יש ביקור בבית ספר היהודי, יש בברסלונה בית ספר יהודי עם 300 תלמידים, מכבי יגיעו לשם, יהיו שם סמינרים בנושא השואה, יהיו שיחות עם השחקנים, בערב ילדים יוזמנו, ילדים וראשי הקהילה יוזמנו גם למשחק של מכבי, ונקווה שהפעם הם גם ינצחו. זה אתה מקווה, אני פחות, אבל אז אתה תהיה שם. ואתם, יש לכם עוד אירועים של יום השואה הבינלאומי שהמרכז שלכם מפיק או שותף לו? כן, אז יש המון אירועים. צריך גם לומר שמכבי לכל עיר שמגיעים, אז כמובן יש גם פגישות עם השלטונות. במקרה בברסלונה יש גם נושא כרגע שבאמת קשה לחשוב עליו, ואני בטוח שאת היית הרבה פעמים בברסלונה, בעיר המדהימה הזאת, שיש לה ברית ערים תאומות עם תל אביב, וכרגע על השולחן ב-24 לפברואר, בלחץ של המפלגות המאוד שמאלניות בברסלונה, לבטל את ברית הערים עם תל אביב. למה? אז אנחנו בהזדמנות הזו, וזה תחת הלחץ של קבוצות ה-BDS, ואנחנו בהזדמנות הזו גם נטפל בסוגיה הזו. בדברים אחרים אנחנו עושים הרבה מאוד אירועים בהרבה מקומות. רק לפני יומיים היה אירוע ענק עם התלמידים של מחוז הצפון של משרד החינוך, עם יותר מ1,000 תלמידים שנחשפו לסיפור השואה של ניצול השואה מדרום אפריקה, ויש עוד מספר רב מאוד של אירועים שאנחנו משתתפים בהם. רוברט זינגר, תודה רבה, יושב ראש המרכז לאימפקט יהודי לשעבר, מנכ"ל הקונגרס היהודי העולמי. שאלה אחרונה, תגיד, איך באמת מתייחסים בעולם בכלל, בעולם היהודי, לכל מה שקורה עכשיו בארץ? אז אני מוכרח לומר שבנושא הזה של סעיף הנכד, אגב גם ישראלים, אנחנו הלכנו לא מזמן... ישראלים אני יודעת, אבל איך בעולם באמת? אז בעולם זה גורם לתדהמה אמיתית, לא בשביל... בעצם זה שהנושא הזה עולה לסדר היום, כי באמת זה, מהלך הזה עשוי לנתק מאיתנו מאות אלפי, אולי אפילו מיליונים של האנשים שרואים את עצמם כחלק מהעם היהודי, וכמובן שאנחנו חייבים למצוא פתרון לנושא הזה שלא ייתן לדברים האלה לקרות. רוברט זינגר, תודה רבה לך. תודה רבה.